אני נחשפתי למידע בכך שעיתונאים התחילו לשאול אותי שאלות, ובדרך כלל כששואלים אותי שאלות, אני לא אוהב להתראיין בלי ללמוד קודם את החומר ולוודא שאני מתמצא ואני מדבר על דברים שאני מסוגל לעמוד מאחוריהם. והתחלתי לקרוא. ומתוך זה שלמדתי, התחלתי לראות מה קורה עם מיכל האמוניה, דובר על זה שהוא מסוכן או לא מסוכן, יותקף או לא יותקף על ידי פעולות טרור. ואז אמרתי, רגע אחד, מה קורה עם האונייה? האונייה נכנסת לנמל פעם בחודש, כל 4 שבועות, היא פורקת. התחלתי לעשות חישובים, אמרתי, משהו לא מסתדר לי. לא הסתדר לי עם המספרים. ואז הייתי בטוח שאני עושה טעות, כי זה נראה לי מופרך, מבחינת המספרים שראיתי. או המשפך הקטלני, נראה לי לא הגיוני לחלוטין. מה, טכניון, אוניברסיטת חיפה, הכל ייעלם תוך רבע שעה. ואז הזמנתי כאן למשרד הזה, ב-24 לדצמבר ב-2014. אני זוכר את היום הזה, כי זה אחד הימים שאני לא אשכח בחיים שלי. אני ישבתי בצד הזה של השולחן, ידידי, המהנדס הכימאי, ישב כאן בצד הזה, והזמנתי אותו במיוחד בערב, שלא יהיו כאן סטודנטים ולא יהיו טלפונים. זה היה 6 בערב, ישבנו עד חצות בערך, והורדנו מסמכים מהאינטרנט, ועשינו את החישובים מחדש, ובסופו של דבר הגענו למסקנה, הוא הגיע למסקנה, הוא אומר, החישובים שלך נכונים, אתה לא טעית. אני אומר לו, מה? אז עכשיו, אם עכשיו יש מישהו פוגע באונייה, ישים שם מטען בגודל של שקית סוכר, בקילו, חצי קילו, במקום הנכון, והאונייה נפתחת והאמוניה נשפכת. פוגעת במים, אני מקבל ענן של 8,000 טון אמוניה, והענן זה מתחיל לנסוע, תלוי בכיוון הרוח, תלוי במהירות הרוח. ונניח, המהירות הסטנדרטית שכאן באזורים האלה זה בערך 10 קילומטר לשעה, ובדרך כלל הרוח היא צפון מערבית, כלומר, כל הדבר הזה מגיע לטכניון בתוך 15 דקות. אמרתי לו, תראה, נניח שאנחנו יודעים שעכשיו היה, או שאנחנו מתחילים להריח אמוניה, נספיק להגיע לחנייה, לרכב שלנו? אומר, לא נגיע. זה כבר לא יקרה. אנחנו לא נספיק להגיע לרכב, מכיוון ש0.5% באוויר של אמוניה זה מוות תוך 5 דקות, אבל זה לא, המוות מגיע יותר מאוחר. כלומר, אתה משתתק מיד ואתה לא יכול לתפקד, אתה קופא. הענן הזה מתחיל לנסוע, ונניח שהוא נוסע לכיוון הקריות, או שהוא נוסע לכיוון העיר התחתית. זה אומר שבתוך כמה שעות 200,000 אנשים. ישבנו ככה, הסתכלנו אחד על השני, ואמרנו, בואו נלך הביתה. לא דיברנו, הוא נסע ואני נסעתי, כמובן שלא ישנתי באותו לילה, וגם לא בלילה שאחריו. ואמרתי, אני יודע עכשיו משהו, שאני לא יודע מי עוד במדינת ישראל יודע, אבל אני לא יכול להמשיך לחיות בצורה נורמלית כשאני יודע, ואם זה יקרה, וזה יכול לקרות כל פעם שהאונייה הזאת תיכנס. ואני לא יודע אם בכניסה הבאה היא לא תחטוף טיל או פיצוץ או משהו ויקרה האסון הזה, ואז מה? איך אני יכול לחיות בכלל? איך אני אוכל להסתכל או לבוא לטקס יום השנה לחללי הטכניון? או יום השנה לחללי, לא יודע, הקריות או חיפה. איך אני יכול להמשיך לחיות בצורה כזאת? ומכיוון שהגעתי למסקנה שאני לא יכול להמשיך לחיות, אם זה יקרה, אז לקחתי על עצמי, נשבעתי לעצמי, שאני אעשה עכשיו כל מה שאני יכול כדי למנוע מהאסון הזה להתקיים. אנחנו יצאנו למלחמה לרוקן מיכל, אבל לא ידענו מה מסתתר מאחורי זה.